דג שאני אוכל עכשיו. איך הוא נראה? זה דג אחד רק אמא, לא? רק דג אחד. אני אשתך את זה פה. זה הדג? דג אחד. שאני אוכל עכשיו. זה נראה. ככה יש לך רחמניה מתוך את זה. היא רק מצלמת. תודה רבה על האוכל, שלא ישמור אותך, אמא. גם זו החופשה האהובה עליי, שרואים את תאמין לי שגם פה זה לא רע לקבל חופש. תראה אתה בחוץ. נכון. ברוך אתה חם, ברוך אתה חם שקונה בדברו. רוצה לחמניה חצי? תודה על הכל מותק. חצי לחמניה עם הרוטף? כן. לא, נגבול את זה. וואו, טוב לי בחיים. אלוהים טוב לי. אלוהים טוב לי. קח, תטבול את הרוטב. קח קולה. זה מאוד חריף. כן? כן. הוא פתח לנו שכל מדברות. חריף יותר מדי, זה לא טוב בשבילי, אני לוקח תרופות. מה? התרופות עושות לי יותר שריפה. למה? חריף? זה חריף לך? כן. הרבה? כן. אז אל תאכל. לא, זה בסדר. אני רוצה לאכול, אם אני לא אוכל, מה אני אוכל? אכלתי רק עם לחם. אם זה עושה לך חריף, אני לא אעשה לך חריף יותר. מה זה? צריך לדבר, זה הגוף שלך. אמרת שהיא חריף. קחתי לחם, תאכל לחם. זה לא לך חריף. עשיתי קצת דג, אמא. מה זה קצת? זה לא קצת. תאכל עם הלחם. אפשר עוד קולה, אמא? תאכל לחם, תצבע. אבל פעם שעברה עשית לי יותר דג, לא? 3 חתיכות. אמרת לי, אתה רוצה 1, זה הבאת לך 2. אבל החתיכות הן היו יותר גדולות לך. לא? כן. תודה על הכל, אמא. אלוהים ישמור אותך. תאכל הכל. לא אתה. תאכל. יש עוד דג. עוד דג. אין, זה מספיק. יש להם בשביל גבינה ספצית. עם ירקות. אכלתי הכל. תאכל, תאכל. כל מה שאתה יכול. כשבאים ערביות, היא עושה להם מהר צ'יק צ'ק מבעלים. נכון. איזשהו. הרנת את זה. כן. סליחה. מחסימה בתקרה. כל הערבים. אחד אחד. דווקא לנשים. מחסימה בתקרה. סליחים. כן. רעים, ממש רעים. נכון. טוב לי בחיים, אמא. טוב לך שאתה יוצא קצת החוצה, ככה במחלקה זה גיהנום. כן.
מוסיק, אמא, יש לך בבית עוד דג אחד, נכון? יש לי עוד, מוכן. למשל. עוד דג אחד? כן, אני יכולה להביא לך את זה. מחר. ממש עם רוטה ומחול, מוכן, לאכילה. רציתי לשים לך את שלושתם. איפה זה אחר? אבל אמרתי, אתה לא, אולי לא תרצה, כן תרצה, מה אני אעשה? טוב, שבאתי. קח, תעשה את הרוטה, תצאים. הלאה. דש. שנייה, אמא. רגע. יצא לי הכל ברוך השם, תודה לך אלוהים. תודה בריאות. רוצה עוד חתיכת לכם? לא. לא? תקחי עוד חתיכה. תראי, טעים עליו. בריאות. זה נקטת. לא, אין עוד, נגמר. תודה, אמא, זה בשבילי? כן, לא ממש. תודה, אמא. טעים לך? מאוד. זה חריף, אבל טעים, לא? כן. מפרה 4 דג מוסה אכלתי כל החיים ביוטיוב. הבריאות שיהיה לך. תודה, אמא. קח לשחוט חשבנו. רוצה או שלא טוב? יאללה. טוב, אתה עם הרוטב. מאוד.